שבאמת, ככה אתה מרגיש פה בקו הפעם. אז מה? אז מה, למה אתה רוצה דווקא לתחושה הזאת ולתחושה הזאת? אני כאילו מנסה לקחת אותך צעד אחורה למקום שבו אתה בוחר, אני רוצה להרגיש אנרגיה ללב ולא רוצה להרגיש, כי אני רוצה לדעת לך לפני המקום שבו החלטת שזה טוב וזה רע. אתה מבין מה אני אומר? כן. אתה רוצה להבין את המחשיבה? כן. מה אתה מבין? יש פה כאילו איזה גלגל קסמים שהרצון הסופי זה להרגיש טוב. ובגלל שאני מאמין שהצפייה בטלוויזיה לא תוביל אותי לסיטואציות שיגרמו לי להרגיש טוב, אז אני משליך על זה שזה מרגיש את ההרגשה הרעה. אתה מבין? למרות שטוב לך באותו רגע. זה לא שבאותו רגע רע לך. אתה רק מדמיין שלא יהיה את מה שאתה רוצה שיהיה, נכון. ולכן רע לך. נכון. אבל באמת רע לך. בדיוק, כי זה הייתה פעם סיטואציה אחרת. אתה גם מדמיין שזה יהיה הכי טוב בעולם. כן, אם הייתי, יכולתי לראות טלוויזיה יום שלם, נגיד אם אני יודע ש... שיהיה שלך. נכון שאני נוסע לחול נגיד. נגיד אני יודע, אז אני בא לראות עכשיו טלוויזיה יום שלם, מה אכפת לי, כאילו מחר. זה כאילו מתאזן כזה, כן. אם אתה היית יודע שיש לך, לא אכפת לך שאתה לא יודע, שאתה לא מראה שיש לך. כן, אבל אם שלוש שנים אני אראה טלוויזיה, אז אני מוציא הלאה. ואני לא רואה את זה הולך לשום מקום אחר. זה הולך לבית הקרבות. נכון. אם אתה תוסלחו, זה גם הולך לבית הקרבות. נכון. כן, אבל פה אני בדרך ראיתי עולם. אז מה, אז מה? אז חוויתי חוויות, ראיתי פרספקטיבות שונות, ראיתי דברים... אז מה זה משנה? תסביר לי אתה, כי פה אני מרגיש. רע, ופה אני מרגיש טוב, מה זאת אומרת? מה זה? אז מה? למה אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? למה? אם תגיד שלא, אז מה האלטרנטיבות שנשארו לך? או להמשיך לסבול או לשנות. תמצאו את החיצונית. נכון? כן. ומאחר שאתה לא בטוח שאין אפשרות לשנות את זה, כי המוח שלך אומר, אולי יש אפשרות לשנות את זה. נכון. אולי אני יכול להחליט שלא אכפת לי להרגיש רע, או לא אכפת לי להרגיש טוב. אולי יש אפשרות כזאת. לכן, אתה חייב להמשיך לחפש. אני יכול להגיד את זה? עשיתי את הניסויים האלה. עשיתי להגיד לא, את זה. לא, לא להגיד את זה, לא להגיד את זה. כוונה לחוות את זה. את זה. אז איך מוצאים? שואלים, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? למה? אבל זה המדע הקסמי, אני רוצה להרגיש טוב כדי להרגיש טוב. תגיד לי, מה אתה קוקו? שאלתי, למה אתה רוצה להרגיש טוב כדי להרגיש טוב? למה? כדי להרגיש טוב. זה טוב, אז אוקיי, נכון, אתה צודק, ולכן האלטרנטיבות שלך זה או לסבול במצב הקיים או שלא מוצא אותו. אני לא מוצא עוד עומק לזה, למה זה. אין עומק לזה. אני לא אמרתי שאין, אמרתי שאין. לגלות לך? כן, תגלה לי. באת רק לפה. כמובן. לגלות לך. אוקיי, מה אתה רוצה? מה העומק של למה אני רוצה? תשאל את השאלה. למה אני רוצה להרגיש טוב? מה אתה שואל? מה העומק של זה? כן, מה הסיבה שאני רוצה להרגיש טוב? תסתכל, זה אותו דבר, תראה. תלמד, תראה, אני אסביר איך אני מתחיל. אני רוצה להרגיש טוב. תראה משהו, תראה. אני רוצה, תגיד משהו אחר, לטוס לחול. לטוס לחול. עכשיו, מה לא כתוב פה? מה המהות, מה לא כתוב פה כתוב, כאילו מה צריך להיות כתוב, במקום אני רוצה לטוס לחול, צריך להיות אני רוצה להרגיש טוב, ואני חושב שלטוס לחול עשה לי טוב, לכן אני רוצה לטוס לחול. אם נוריד את הלטוס לחול, את מה נשאר לי אם אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, בתוך המילה אני רוצה להרגיש טוב, תסתכל, אני רוצה להרגיש טוב. אתה, עכשיו אני מסביר לך שיטת חשיבה, את המהות וצורה, בכל פעם שאתה פוגש שני גורמים, תחפש מה המהות ומה הצורה שלהם. עוד פעם, כל פעם שאתה פוגש שני גורמים, אתה חייב לפרק אותם למהות וצורה. לא אוכפת לי. כל פעם שאתה פוגש משהו, תפרק אותו למהות וצורה. מה אתה פוגש? משהו. משהו. למה אתה מפרק אותו? מהות וצורה.
אין שום דבר בעולם שהוא לא מורכב ומאוד בצורה. עכשיו, אני רוצה להרגיש טוב, תפרק לי את זה למאוד בצורה. אז... הבאת, זה הנחיה. אז הצורה... זה הנחיה, לא משנה מה נתקלת, תחפש את המאוד ואת הצורה. אז רגע, אז פה הצורה היא להרגיש טוב? במקרה הזה? כי זה המטר, זה כלומר... מה המהות? מה מחייב, מה השורש של מה? יש מחויב ואפשרי. אני רוצה, זה מחויב. להרגיש טוב זה אפשרי, כי גם חייב להיות להרגיש רע. נכון. יש אני, זה הכי מחויב. יש רוצה, יש אני רוצה, ויש להרגיש טוב. אתה להרגיש טוב? תראה, אם אני אגיד להרגיש טוב, אי אפשר להרגיש טוב בלי שאני רוצה. נכון. אבל אפשר לרצות בלי להרגיש טוב? כן, כי אפשר לרצות ולהרגיש רע. כן. נכון. זאת אומרת שהמילה אני רוצה להרגיש טוב זה בעצם תיאור של תהליך שיש לנו את השכבה של האני, יש את השכבה של הרוצה, ויש שכבה של להרגיש טוב. עכשיו, יכולה להיות שכבה של אני רוצה להרגיש רע. כן. תראה, יש אני רוצה להרגיש טוב, יש אני לא רוצה להרגיש טוב, יש אני רוצה להרגיש רע, יש אני לא רוצה להרגיש רע. איזה מילים נמצאות בכל אחת מהווריאציות? אני לא רוצה, אני לא רוצה. ולהרגיש. יפה. איזה מילה יכולה להיות בלי איזה מילה? או אני מרגיש. נגיד, המילה אני מרגיש יכולה להיות בלי אני רוצה. כן. אבל בוא נלך על המילה רוצה. אוקיי. כשאתה שואל את עצמך, אני רוצה להרגיש טוב. מה השאלה המתבקשת? למה אתה רוצה להרגיש טוב? לא יודע. אז מה תשאל? מה השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך? במקום למה אני רוצה להרגיש טוב, מה אתה צריך לשאול את עצמך? תחשוב טיפה, אמר לך, יש מהות וצורה. מה אתה שואל? מה השורש של אני רוצה להרגיש טוב? מה מחיה אותו? יש תקשיב, יש חיות, מחויב, יש לנו מחויב, אפשרי. אני מרגיש, כאילו. תקשיב, יש לנו מחויב. יש לנו אפשרי שמקיף אותו. כי על האפשרית, על הקליפה, על הלבוש, אתה יכול לשים משהו עליו. עכשיו, מה מחיה את הרוצה להרגיש טוב? אני. לא, אבל לפני, אל תקפוץ ישר לעני. קפוץ אחד אחורה. מה מחיה את אני רוצה להרגיש טוב? אני. רוצה. אני רוצה. כן. נכון. אני רוצה להרגיש. רוצה משהו. רוצה להרגיש, רוצה משהו. כן. אז כדי לגלות למה אתה רוצה להרגיש טוב, מה אתה צריך לשאול את עצמך? במקום לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, לשאול את עצמך, למה? למה אני רוצה משהו? כן! מאוד פשוט. למה אני רוצה משהו? כן, למה אני בכלל רוצה משהו? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? זו שאלה אחרת. זהו, למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני רוצה להרגיש טוב? עזוב אותי, לא אכפת לי למה אני רוצה להרגיש טוב. אני רוצה למה אני בכלל רוצה משהו. אתה מבין את הכוונה? אוקיי. מה אתה מבין? אני מבין שלפני זה שאני רוצה להרגיש טוב, יש תהליך בסיסי יותר ש... אני בכלל רוצה דבר זה על אחר, הפניך, כלומר... נכון? לא. יש את אני רוצה. רוצה משהו. אני רוצה משהו, אני רוצה שהספר יהיה שם, אני רוצה, רצון, רצונות. נכון. למה אני רוצה? למה אני לא רוצה כלום? אבל זה לא עונה על מה המהות של להרגיש טוב. לא, אני לא אמרתי שזה עונה על, אמרתי שזו השאלה היותר פנימית. אתה אמרת איך אני יכול להעמיק. אני מבין שזה מאמין, אבל זה לא נהל שאלה למה אני רוצה להרגיש טוב. למה אני רוצה את הבחורה? כי אני רוצה להרגיש טוב. כי אני רוצה להרגיש אהבה. כן. למה אני רוצה להרגיש אהבה? כי אני רוצה להרגיש טוב. כן. למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני יש לי? כי יש לי רצון כל שום. אני רוצה לענות על הרצונות שלי. לא, תגיד, יש לנו כאילו חיצוני. כן. אני קיים, ואני רוצה להרגיש טוב, בתחושה של אהבה, בתחושה של בחורה. עכשיו, למה אני רוצה את הבחורה? אני רוצה אהבה. אוקיי, מה יש מח לפניו? רוצה להרגיש טוב. זה אהבה וטוב זה...
עכשיו, גם פה יש התניה, מי אמר שהרע זה טוב, אולי הרע זה רע. אוקיי. וגם פה, את זה לא, את זה לא אבל ישבנו לה, ולא ישבנו מי אמר שהרע זה טוב, אולי הרע זה רע. ובוא נניח שהרע זה טוב וסינה זה רע, נניח, עוד גם, למה אני רוצה להגיש טוב? עכשיו, אתה שאלת אותי איך פורצים דרך, איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת, למה אני רוצה להגיש טוב? תשובה, התשובה לשאלה למה אני רוצה להגיש טוב, מסתתרת מאחורי השאלה למה אני רוצה. עכשיו, כל מה שבכל זה דברים שאני, אתה עשיתי את התהליך עם עצמי, בדיוק את אותו תהליך, בדיוק מהצורה עד, עד לפני, עד, עד המהות הראשונה של כל המהויות. בדיוק את התהליך הספציפי הזה, אמרתי, רגע אחד, למה אני בכלל רוצה משהו? או, יש פה עוד, יש שאלה מקבילה, תסתכל. תקשיב טוב טוב, תראה. למה אני רוצה, זה בדיוק כמו לשאול למה אני לא רוצה דברים מסוימים, אוקיי? רוצה ולא רוצה אותו דבר, עכשיו תראה.